קריירה של המרגל האיראני הבכיר ביותר שהתגלה אי פעם בישראל החלה על הדשא של תל עדשים. כשהאויב מעז לזרוק אבן על חייל, אני שואל, מה קרה לכושר ההרתעה שלנו? השכן רפול התרשם מהרופא הצעיר ושיבץ אותו במקום השני ברשימת צומת. מרץ 13 מנדטים, צומת 6 מנדטים. כשהמפלגה הדהימה את המדינה עם 8 מנדטים, הפך סגב בגיל 36 לחבר כנסת במפלגת ימין שפתאום התרגש עליה הסכם אוסלו. היום פשוט המצב הוא כל כך חמור, זה הזמן לצאת לרחובות ולהראות לרבין שאין לו כל מנדט לא לעשות שום ויתור על ארץ ישראל. אבל אידיאולוגיה אף פעם לא עמדה בדרכו של סגב, ואחד המעשים הציניים ביותר בתולדות הפוליטיקה הישראלית, הוא מפרק לפטרונו רפול את המפלגה, ומקים עם שניים מחבריו סיעה עצמאית יהוד. אנו מכריזים בזאת על הקמת תנועה חדשה שתיקרא יעד. רפול אמר אז, כשאני רואה את גונן סגב, אני מבין איך נוצר דחף לרצח. האם אי אפשר למנוע את הפילוג הזה? זה תלוי בפורשים. רני רהב היה המתווך, רבין מצד אחד, סגב מצד שני. זה היה מהלך ששינה את ההיסטוריה והעניק לשמאל את הרוב הדרוש לאישור הסכמי אוסלו ב'. רבין מוצא את עצמו חוזר לנקודת הפתיחה, הנקודה שבה הרוב לאישור ההסכם תלוי באלכס גולדפרב. כולם זוכרים את המיצובישי של גולדפרב, אבל מי שבאמת השתדרג הוא סגב, שהפך לשר האנרגיה. אני גונן בן דבורה ויוסף סגב. תשב עכשיו, חבר הממשלה. סליחה, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. ולחוקיה, חבר הכנסת, למנה באמונה את הפקידים, חבר הממשלה, ולקיים את החלטות. אתם מתבזים, תראו מה שאתם עושים לכנסת. אחרי שנפלט מהפוליטיקה פנה סגב לעיסוקים אפלים, הוא ביצע הונאת אשראי באלפי דולרים בסינגפור ונתפס על חם מבריח 32 אלף כדורי אקסטזי מאמסטרדם כדי להרעיל את צעירי ישראל. לא ידעתי שזה אקסטזי, נו באמת. למה אתה? טוב, ידעתי. אני אומר שלא ידעתי. בתי משפט רחומים וחנונים ועורכי דין מוכשרים שלחו אותו הביתה אחרי 3 שנים בלבד. רק תנו להיכנס לאוטו. כששוחרר הוא היה אסיר ברישיון תחת הגבלות וגם מעקב של המדינה, כנראה שמעקב לא מספיק הדוק. איך משהו אחד, איך אדם כמוך יידרדר עד לתחתית שבתחתית. כל הסיפור הזה נראה לי הזוי ואין לי ספק שהוא נראה הזוי, אבל אני אשאל אותו הפוך. אני אשאל אותו הפוך. נכון? אבל ההזיות פה הם חלק מאוד משמעותי. אבל התחתית מסתבר עוד הייתה רחוקה. לפני שנה וחצי, בעודו מרגל איראני ולאחר כמה ביקורים בטהרן, סגב מתראיין מניגריה לאולפן שישי, ובחוצפתו עוד בא בטענות לישראלים שלא סלחו לו. מספיק! האם הציבור הגיע כבר על סיפוקו מהעונש הנוראי שקיבלתי? כי בכלא ישבתי, ואחרי הכלא ישבתי עוד 7 שנים בגלות. הדרך האפלה של גונן סגב עברה מאוסלו דרך אמסטרדם ועד לטהרן ותסתיים בתא קטן בחלם מבודד.